אוקיי, שלום לכולם. היום אתם באיך משחקים בזה. רולבול המקורי. קסם קודם לכל. בואו תראו קסם. יש כאן. אין פה כלום. סתם, זה גליל. אוקיי. בואו נפתח, הנה. מתחילים בלקלף את זה מהניילון. הנה, תראו. ככה ממשיכים לגלגל ולגלגל עד שיוצר גדול קטן. ואז ממשיכים וממשיכים עד שיש את הכדור גדול. הנה. ואחר כך פשוט יוצאים מזה. מושכים. לוחצים קצת. נוציא את כל האוויר שיש בפנים. והנה. כדור. אפשר להמשיך לגודל הרצוי. הגודל הרצוי בערך זה זה. ו... כמעט. אתם יכולים להמשיך לאיזה גודל שבא לכם. קטן, גדול. תעשו.